היי חברים, מה נשמע? יש קטלוג חדש. בואו נראה מה יש שם. וואי, הקטלוג נראה ממש טוב. בואו נקנה אבל מדמות אחרת. טוב, בואו נעשה כסף עם שוטקיש. טוב, בואו נשחק תפוס את הצבע. טוב, סיימתי לשחק, אז בואו נקנה. תרשמו לי בתגובות מה עדיף. טוב, אני אעשה חלק 2 מה אני קונה. תכתבו לי מה עדיף בתגובות מהפרטים שהראיתי, תירשמו לערוץ, תיתנו לייק, ואל תשכחו לכתוב בתגובות מה עדיף ומה אתם הייתם קונים. ביי יוש.